בוקר טוב, יום שני, פרשת כי תבוא. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, וכי עלתה על דעתך שתלך אצל כהן שלא היה בימיך, אלא כהן שהוא כשר. לכן הוא אומר, אל תאמר מה שהיה, מה היה, שהימים הראשונים היו טובים מאלה. בבואנו למקדש השם, אין אנחנו פונים אל הכהן מצד אישיותו הפרטית. אנחנו פונים אליו מצד אופיו הסמלי, כנציג המקדש ומשרתו. אופי זה ניתן לו על ידי השם משעת לידתו. בכל עוד הוא כשר וראוי לאופיו ולא נפסל מחמת עבירה, אנחנו פונים אליו כנציג מקדש השם בקרבנו ומוסרים לו את ביקורי אדמתנו. שריזות תחתית הביקורים. הם נועדו לקשור את כל ההווה עד לדור האחרון, לעבר הקדום של לאומיותנו ולמקור יהודנו הלאומי. ככל שההווה איננו מתאים לדרישות האידיאליות של יהוד זה, וככל שהפער הזה ניכר באישיות הכהנים של אותו הווה, כן חשוב למסור להם את הביקורים, וללוות את המסירה בדברי ביאור והודעה, כי הכהן לא פחות מהמביא חייב לזכור את העבר ההיסטורי, שהוא היסוד לכל הווה, אשר כל הווה חייב לדלות ממנו את תפקידו. נמצא שהביטוי אשר יהיה בימים ההם, מוצדק כאן עוד יותר מהביטוי הדומה באשר לשופט. חשוב להדגיש את הנקודה הזאת. ישנה מחלוקת גדולה, האם המדרש הזה אמר את הוורד שמיוחס לו ביחס לכהנים או ביחס לדיינים. כי בפרשת הסנהדרין, גם שם כתוב, כשעוסקים בחובת הציות לסנהדרין, אז שם גם כן כתוב, ואת אל הכהנים והלוויים אשר יהיו בימים ההם. שם ברור מאוד ההקשר מדוע רוצים לדבר על הדיין אשר יהיה בימים ההם. מכיוון שאם מדובר בדיין שהוא לא רציני, הידע שלו הוא מעט, מועט, אז ברור למה בני אדם יעססו להכיל עליו, על הדיין שהוא אלינו תלמיד חכם, מדוע יעססו להכיל עליו את הכללים של זקן מעולה. אבל כאשר מדובר על כהן, מאלף כמינה, כהן כזה, כהן כזה, אתה הרי בא לקיים את מצוות הביקורים, אחת היא לנו מה רמת הידע של הכהן. לכן כל כך חשוב מה שהרב הירש אומר, כשהוא בא לומר, זה לא נכון. תדע לך שהסיפור של הכהן אשר יהיה בימים ההם, הוא לא פחות חשוב מהסיפור של הדיין אשר יהיה בימים ההם. כי צריך שתהיה לו תודעה, שהוא אכן שליח של דורות, שהוא אכן מתחבר אל הדורות הקודמים וכדומה וכדומה. אוקיי, אנחנו הגעתי היום להשם אלוקיך. להשם אלוקיך פירושו לשם השם אלוקיך. וכך אמר שאול שמואל, חזקיהו לישעיהו, וכך נאמר גם ביחס לכל שבט הכהנים, כי קדוש הוא לאלוהיו. זהו האל שאתה מורה את משפטיו, ואתה מייצג את תורתו ואת מקדשו. בעלותי את פירות אדמתי אליך הרי אני מביע, שזכיתי באדמתי רק כנכד לאבות, שהשם נשבע להם לתת לזרם את הארץ הזאת. ומידע על כך התורה שהוקם לה המקדש שאתה מייצגו, והשם קיים את הבטחתו, וכו' וכו'. אוקיי. לקח הכהן את התנא מידיך והניחו. בסוף כל המעשים נאמר שוב והנחתו לפני השם. ומכאן שלשון והניחו האמור כאן מבטא באופן כללי תכלית העלאת הפירות, ואילו הביצוע המפורט מתואר לאחר מכן. מוסרים את הפירות לכהן על מנת להניח אותם לפני מזבח השם אלוקיך, כי המזבח מוקדש להתמסרותנו הגמורה להשם שהוא אלוקינו, ולקיום מצוות תורתו. מקרא ביקורים מחדש את תודעת הקשר ההדוק של כל הווה חי, על כל אושרו החומרי עם מקורנו הלאומי. חובת הברית הנובעת ממנו. חידוש התודעה הזאת יביא לידי חידוש והתמסרות לתפקיד החיים שניתן לנו על ידי כך. והוא ממשיך, אני חושב שהרעיון כבר מוצע. ארמי עובד אבי. כנען לא הייתה מולדת האבות שלנו. אריסת אברהם עמדה בארם. לארם הוא קרא ארצי ומולדתי. בארץ כנען לא הייתה לנו זכות מולדת. שהיה יכול להעביר אותה לנכדיו. אבי האומה היה מחוסר מולדת בארץ שהיא הייתה מולדת האומה. ורק בחסד ניתנה לנו רשות לקנות קבר לאשתו, ניתנה לו רשות לקנות קבר לאשתו. נכדו הראשון היה יעקב ישראל, שם אתה נקרא על שמו, וכאשר חזר כפליט אל המולדת הארמית,
ובעבדות מפרכת ביסי שלושה פרנסה, שוב לא סבלה אותו המולדת הארמית. כאשר נשקפה לו סכנת אבדון, נס מפני חותנו ארוכי מזימות וחזר כפליט לארץ כנען. אולם גם שם לא זכה לשב בשלווה. לבסוף נמלט שם מאימת הרעב. עודנו ארמי, עודנו מחוסר מולדת. והואיל והיה מחוסר מולדת וגם גורלו אמר לו עד כה, הוא היה עובד לפי הערכת בני אדם. חסר כל סיכוי לעתיד עצמאי. וכך כארמי וכעובד הוא ירד למצרים, שהייתה זרה לו עוד יותר בשפתה, במוסרה ובהשקפותיה.